ונשאר שם. לא, לאיזה שרים, זה יותר מדי איתי. אותו הרגע שאתה עושה ככה, גם המסע איתי, לא גם... לא. אני עושה דבר כזה, משה. ואתה רואה מכה כזאת, מכה כזאת וזאת, זה לא... אנחנו רוצים שהמסע יהיה ככה, זה לא חשוב. זה כבר העניין, המסע הזה צריך להגדיל במקום. למה אני עשיתי התחלה ככה? רק זה, שתחשוב על זה. עכשיו עשיתי פחות. זה אמרתי. אתה לא מבין מה. כולם מבינים. זה לא מבין. זה לא מבין. זה פחות זה כולם עושים דבר. למה חפתי שם? הזווית נשארת אצל כולם אותו דבר. נשאר אותו דבר. יפה מה? הרגשת? נכון. כתיבה. כתיבה. נכון. זה היה שאותם. זה כבר פה. לא? ועשית להגיד. דבר מעשה ראיתם היום, עברתי על זה, ולעשות את הדבר הזה, ואחר כך הוא חבר. זה, ואחר כך. זה. זה. ואחר כך. זה. ראיתם? אין נקודה מתה. אחרי רגע אני עושה ככה, יש נקודה מתה. אתה לא תהיה. Thank you.